השכפית הזאת שאנחנו רואים פה היא באמת מכונת התעופה האולטימטיבית, אין דברים כאלה. ציפור של לראות אותה באוויר, היא חותכת את האוויר, היא כלילה באוויר, כיף לראות אותה עפה. בבריכות המלח של אתלית מתגוררות אלופות העולם בתעופה, וזו אינה שחפות. תראו איזה כנף ארוכה, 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 בעצם מאפשרת לה את התעופות העצומות האלה. ציפור כזאת בקלות יכולה לעשות בשנה בין 10,000 ל-20 אלף קילומטר. למרות הנוף לים, עדיין מפתיע שכמעט כל שחפיות ישראל מרוכזות דווקא כאן באתלית. לוקיישן נדלני קצת מוזר. זה אומנם שטח תעשייתי לייצור מלח, אבל הוא די שקט, הוא די שמור, הוא סגור. ובעצם זה יוצר איזשהו סוג של שמורת טבע לשחפיות, וזה בעצם המקום מפלט של השחפיות שמקננות בישראל. השמועה עשתה כנפיים, וכל החבר'ה מגיעים. יש לנו אוכלוסייה שלמה של שחפיות שרק חולפות בישראל. אתלית היא בעצם השכונה המרכזית של השחפיות במזרח התיכון. כל השחפיות שחולפות מדרום אפריקה, מהאוקיינוס ההודי, ונודדות למרכז ומזרח אירופה, הן עוצרות פה. מצטיידות בקצת מזון, מנשנשות קצת דגים בטעם ארץ ישראלי, וממשיכות לפולין או לאן שהן לא צריכות להמשיך כדי לקנן. לפה מגיעים כדי לספר לחבר'ה מה קרה, איפה יש מזון, איפה טוב לקנן. רוב השחפיות נוחתות ללילה או לחופשת אביב קצרצרה. אלפי זוגות יקימו בית בין גבעות המלח. זאת בעצם מושבת הכינון האחרונה המוגנת של השחפיות בישראל. בשביל לקנן שחפיות צריכות מקווה מים, והבתי גידול האלה הלכו ונעלמו עם השנים. כשכולן ביחד קל יותר לחקור ולהגן על השחפיות, אבל זה גם מסוכן. 90% מהאוכלוסייה הצטמצמה לפה לאתלית, וזה בעייתי, כי זה בעצם אומר שכל הביצים נמצאות בסל אחד. טורפים קרקעיים כמו שואלים, חתולים, כלבים משוטטים. מבחינתם המושבה של השחפיות היא מקור מזון מאוד זמין ונוח. השחפיות מקיינות על הקרקע, זה חשוב לומר, ולכן הן חשופות לטורפים כאלה. השחפיות שממשיכות בדרך צפונה טסות בקלילות לאירופה בטיסה ישירה. השחפיות האלה הן נודדות הכי מטורפות, נודדות מקוטב אל קוטב בעזרת המבנה האווירודינמי המדהים הזה. השחפיות הים שמקיינות אצלנו הן חורפות בדרום אפריקה, אז אנחנו מדברים על קו אוויר של 7,000 קילומטר, עד לקייפטאון, עד לדרום אפריקה, למטה למטה. כל שחפית כזאת עושה את זה פעמים בשנה. יוצא שרוב החיים שלה היא מבלה במסעות באוקיינוס ההודי, בחופי אפריקה, או העולם. אבל כיצד יודעים לאן פורסות השחפיות כנפיים? יוסף קיאט מתחכה אחרי מסעות הנדידה שלהן כבר שנים. מטבעים פה שחפיות כבר 15 שנה. ב-15 שנה האלה טיבנו בערך 14,000 שחפיות. ושחפיות זה מין שמאריך ימים, אז אנחנו מניחים שרבות מהן עדיין מסתובבות בעולם. מה זה מאריך ימים? מאריך ימים זה אומר שהשיא שמתועד בטבע הוא למעלה מ-30 שנה לשחפית ים. וואו. זה שיא שמתועד כמובן בעזרת טיבוע. טוב, אנחנו עוד רגע נכנסים למים. מה שאנחנו עושים עכשיו זה פעולה יחסית מיוחדת. לכידה של שחפיות ברשת כזאת כמו שלוכדים ציפורי שיר. כדי לפתות את השחפיות אל הרשת מציבים דוגמניות. כשהתחילו להשתמש בבובות, זה ממש הקפיץ את הלכידה בצורה מאוד מאוד משמעותית. וגם משמיעים ברמקולים קולות של בני מינן. כשהלילה יורד, הרשת מתחילה להתמלא, ומבצע הטיבוע יוצא לדרך. טוב, יש 9 ברשת. נראה לי שנטבע אותה זריז. מרגע שיש לנו ציפורים, נגמרים הבדיחות מסביב, לא מדברים, כל התנועה בשקט, כדי למנוע קצת לחץ מהציפור. השחפית מקבלת טבעת פלדה, זה התעודת זהות שלה. בנוסף לטבעת הרגילה ששמים בטיבוע ציפורים סטנדרטי, אנחנו מסמנים את השחפיות בטבעת נוספת. היא טבעת קוד קטנה מפלסטיק, והיא בעצם מאפשרת זיהוי של השחפית בעזרת טלסקופ, מצלמה. בהצלחה, תודה שהשתתפת. השחפיות של יוסף מוסרות דרישות שלום מרחבי תבל, לעתים 10 שנים ויותר אחרי שטובעו. בין הציפורים שטיבעתי, אלו הציפורים שנתנו לי דשים מהכי הרבה מדינות, בתפרוסת הכי מרשימה, דרום אפריקה, מוזמביק, קניה, תימן, הודו. לאחרונה שחפית שטיבענו כאן נצפתה באיחוד האמירויות.
המדינה המובילה זה אוקראינה. אבל לצערי מה שקרה מאז המלחמה, החבר'ה האוקראינים שמתעסקים בזה לא יכולים להתעסק בזה. הם ממש בצבא. ועכשיו גם שלנו. כן, במידה מסוימת. אתה במילואים הרבה. עדיין במילואים. בפרויקט הטיבוע להצלת השחפיות שותפים מפעל המלח שמארח אותן ורשות הטבע שנאבקת למען עתידן. מה שאנחנו רואים כאן זה גופים במדינת ישראל שחברו ביחד על מנת לשמור על המינים האלה. הקמה של אי מלאכותי בתוך השטח של המפעל, עם גידור שלו, עם מצלמות מעקב, עם גדר חשמלית, עם ניטור אקטיבי לכל אורך העונה. חשוב לנו לשמור על שחפיות, כמין שנמצא בסכנת הכחדה, ואם לא כאן, אז יכול להיות שלא בכלל. במשימה להגן על השחפיות משתתפים לא מעט מתנדבים שבאים בכל שבוע לעשות לילה עם בוץ ויתושים. יצאתי מהעבודה לבוא לפה, לבלות פה את הלילה עם השחפיות, זה מבחינתי הכיף הכי גדול. הגעתי ללמוד ביולוגיה בגלל האהבה לבעלי חיים. מה שלומדים פה זה פשוט בעיניי מרתק, זה חשוב מאוד לשמירת טבע בארץ, ואני חרדה כמו רבים מאיתנו למה שקורה בטבע בארץ, ואם אפשר לתרום על ידי הגדלת הידע לנושאים של שמירת טבע, אז אני שם. כשתגידו, אני אשחרר. יאללה, בהצלחה, חמודה. השחפיות שוקלות בין 50 ל-100 גרם, שחיפיות. אבל הן חזקות, חכמות ומעריכות חיים. כולם חולמים על חופש, והן בטיול שלא נגמר.